אחרי פיגועי 11 בספטמבר החלו שדות התעופה בעולם לאסור העלאת בקבוקי נוזלים לטיסות מחשש שמדובר בחומר מסוכן. ההגבלה הזו הכבידה על הנוסעים, גם על חנויות הדיוטי פרי מטבע הדברים. הפתרון שבקרוב ייכנס לשימוש באירופה מגיע מחברה קטנה בפתח תקווה. הכתבה של ניר דבורי. כן. אפשר לפתוח? מה שאנחנו למעשה עושים ברגישות על ידי סיב אופטי במכשיר, אנחנו בודקים את ספקטרום האור שיש, ועל ידי זה מזהים האם יש בפנים TNT, האם יש בפנים כל חומר נפץ, גם אם הוא נמהל בתוך בקבוק, ואנחנו יכולים לעשות את זה עם בקבוקים שקופים, בקבוקים חצי שקופים, עם בקבוקי פלסטיק, כל עוד קרן הלייזר באמת יכולה לפגוע ולהגיע לחומר עצמו. כבר שנים מחשש לפיגוע אווירי מונעות רשויות התעופה לעלות למטוסים בקבוקי שתייה, אלכוהול, מארזי קרמים ובשמים. סורק הלייזר הזה עומד לשנות את רוע הגזרה. פיתוח ישראלי ייחודי, גילוי חומרים באמצעות לייזר, יכול להתריע בתוך שניות בודדות על הימצאות חומרי נפץ תקניים ומאולתרים, מזהה גם את סוג חומר הנפץ, טכנולוגיה חדשה שתשמש את שוק אבטחת התעופה הבינלאומי. המערכת שלנו היא היחידה היום שממש עושה אנליזה כימית של החומר, ויודעת על בסיס הטכנולוגיה הזו של ספקטרוסקופיית לייזר, לזהות איזה חומרים, גם אם נמהלו בחומרים אחרים. סורק הלייזר פותח בליווי גורמי הביטחון בישראל, והמערכת השלימה לאחרונה בהצלחה סדרת ניסויים מול מגוון חומרי נפץ, חלקם ייחודיים שלא ניתן היה לאתר באמצעים אחרים. האיחוד האירופי, כתוצאה מתלונות, גם של הדיוטי פרי שהוא מוגבל מאוד במחירות, וגם כתוצאה מסבל שאנשים עוברים, יש כוונה כבר בשנת 2013 למעשה לבטל את התקנה של אי העלאת נוזלים למטוס. מדובר בשוק של מיליארד אירו. רשויות תעופה בכל העולם כבר מגלות עניין. מעבר לאינטרס הביטחוני עומד גם האינטרס המסחרי, חנויות הדיוטי פרי, שישמחו מאוד שנחזור לקנות בהן ללא חשש. על מדע וטרור. בחג הפסח היינו אמורים לראות את